פיתה על הגז עם נוטלה. אז קודם אני לוקח סכין, חותך פיתה לשתיים על הקרש חיתוך. אז אני לוקח את המלקחיים. הנה, פה. ושמו קצת על האש ועל הקיריים ונותן לה לסרוק משני הצדדים. על הצלחת ובינתיים אני הולך לקחת נוטלה מהארון ובמגירה יש סכין אני לוקח את הסכין הזה טעים?